עכשיו מצטרפת אלינו סמדר אונה, שלום לך סמדר. שלום. בתוך המסע של היצירה שלך, ואת יוצרת רב תחומית, גם מציירת וגם כותבת וגם מספרת, והדברים שלך הם גם בדרך אל הבימה, במועד המתאים להם. רק בשביל החיוך הזה היה שווה. ואם את היית בוחרת בחיים שלך רגע אחד, בתוך מסע של שיחות ורעיונות ופגישות בתהליך היציאה לאור, רגע שאת היית מגדירה אותו הרגע הכי מטלטל בחיים שלך, מה היה הרגע הזה? הרגע הכי מטלטל בחיי? לפני 27 שנה. מה קרה? בטיפולי פוריות, שנאלצתי בבית חולים, בהדסה טופלתי, וכל תופעות הלוואי האפשריות של טיפולי פוריות, עם אשפוז ארוך של מספר חודשים, ובאיזשהו שלב כמעט איבדתי את אחותי התאומה. מה קרה? לא סיפרו לי בהתחלה מה קרה. באיזשהו שלב שבהדסה, בגלל שגרנו אז בנווה אילן וזה קרוב להדסה, אחרי ארבעה ומשהו חודשים החליטו לשחרר אותי הביתה. ואני סיפר לי ניסיון התאבדות של אחותי התאומה. זה הרגל הכי מתה. הכי מטלטל שהשפעתו באיזשהו מקום היא בהמון דברים שהמשיכו הלאה בחיים, וההתייחסות שלי לגבי הרבה דברים. בדיעבד באיזושהי שיחה איתה התברר שמה שטלטל אותה, שהיא הייתה אחרי לידה רביעית, והיא היחידה שידעה מתוך המשפחה שאנחנו בכלל בטיפולי פוריות. ומה שטלטל אותה בכל הדברים זה שאיך שאימי זיכרונה לברכה בזמנו אמרה לרופא באחד הימים שלקחו אותי לטיפול מאוד לא פשוט, שבדיעבד ידעתי כמה הוא מסוכן. אני זוכרת את המשפט שהיא אמרה לו, יש לי שתי בנות, אצל אחת זה כמו עכברים ואצל אחת זה לא הולך. המשפט הזה הולך איתי יחד, הרי זה שקשה היה לאחותי בתאומה באיזשהו שלב שהעיזה להגיד משהו אליי. זה שקשה היה לה לקבל אותי, שאצלה באמת הריונות, וההיריון האחרון היה בפנצ'ר בכלל. אצלה זה הולך בקלות, ואצלנו הסיפור כל כך כל כך כל כך מורכב. וזה משהו ששייך לדברים שאני חושבת שרק תאומים יכולים להבין מהותו של קשר תאומתי. כשאת שומעת את מה שאת שומעת, מה עובר לך בלב באותן שניות? במקום שאני הייתי בגלל התופעות לוואי, היו שלבים שהייתי כל כך אפתית לכל מה שהיה סביבי. זאת אומרת, אז אותם שניות הם לא הדבר המרכזי היה, אלא איפה זה אותם משפטים ודברים שנשמעו באותה תקופה סביב אוזניי, איך הם המשיכו להדד בתוך ליבי לאורך כל החיים, אני חושבת, עד היום האחרון של חיי. זה מתקשר למקביל שכל המאמץ בנושא של הטיפולי פוריות מקובר בחוויה אישית לא פשוטה עם הדברים האלה, שעבורנו כזוג, שבדרך כלל בזוגות אופייני, שאו שלא קיימת בכלל בעיה ולא יודעים למה, או שאצל אחד מבני הזוג, ואנחנו היינו זוג שהבעיה הייתה אצל שני בני הזוג. ובעצם הגענו אפילו לא בשביל לצאת עם ילדה, כי התוצאה של זה היה ילדה, אלא הגענו בשביל לראות אם היכולת הפריה קיימת. אז כל החוויה של כל מה שהיה סביב אותה חוויה הריונית
שזה בסך הכל הדבר הטבעי ביותר של האנושות, אפילו לא רק של האנושות, גם של הטבע. זה ההמשך שלנו, אבל כשמדובר בבעלי שהוא ילד מאומץ, ובשבילו המילה אימוץ לא עמדה בכלל באפשרויות, למרות שבלי שהוא ידע אני הלכתי להירשם, כי התברר לי שגיל התינוק שמקבלים זה תלוי בגיל האישה. והלילה בכלל של החזרת של הוצאת והעוברים, זה היה אולי הלילה הכי ארוך בחיי בשביל לקבל את התוצאות וכו'. ועל זה התלבשו עוד כל מיני הוויה כל כך מחוברת בתוך עצמי, כי תאומתיות זה עוד סוג של זוגיות שהייתה לאורך כל החיים, שזוגיות עם בחור בעל וכו', זה שילוב של עוד זוגיות בחיים, ש... לאורך השנים התחרות הזאת היא גבתה מחירים לא פשוטים. אנחנו כאן בסדרה של שיחות בכל פעם, ברשותך, נקלף עוד קטע קטן. נציץ עוד קטע קטן אל תוך הסיפור, שהוא סיפור של ניצחון, אבל בתוכו פטלטלים ופטלטולים רבים. אז מדר אורנה, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה. על המפגש הזה הראשון בסדרת המפגשים שלנו. תודה. ורק? אם למישהו זה ייתן מסר לחיים, אני את שלי בעולם הזה עשיתי. והיום הבת שלכם היא בת? היום הבת שלנו היא בת 26, ובערב פסח הודיעה לנו שהיא מתחתנת. שהיא במזל טוב, תודה. והיום כל הסביב המצב שלי, חלק מהחיפוש של איפה עושים את החתונה, גם שזה לא פשוט בפני עצמו. אנחנו נמשיך לדבר על המצב שלך, על הנגישות, וגם על משחק הנשמה יוצא הדופן ביצירות שלך. תודה רבה לך, סמדר. תודה, בבקשה. ותודה רבה שהצטרפת למפגש שלנו כאן. תודה.